מבחינתנו כמובן שאנחנו ממשיכים באותה דרך. כל משחק בשבילנו להיות או לחדול. אנחנו עדיין במצב מאוד קשה, במקום האחרון, ואין לנו ברירות. אני חושב שהשחקנים באמת הפנימו והבינו, ואנחנו בכל משחק, גם המשחק מול ביתר בטדי, יהיה משחק שהוא להיות או לחדוד על 6 נקודות, ואנחנו באמת נצטרך להגיע סופר מוכנים, סופר מרוכזים, גם מנטלית, גם פיזית, גם טקטית, כדי לנצח את המשחק הזה. אנחנו יודעים שיהיה קשה, אבל אנחנו מאוד מאמינים. תומר, איך היו התחושות אחרי הניצחון בליגה בשבת, אחרי תקופה ארוכה שלא ניצחנו בליגה? התחושות היו טובות מאוד, חדר ההלבשה היה שמח, אבל עדיין יש הבנה גדולה שיש דרך עוד ארוכה לפנינו, ומילת המפתח היא המשכיות. יום ראשון אנחנו פוגשים את ביתר ירושלים בטדי. כמה דרוכים אנחנו מגיעים, והאם רעשי הרקע סביב המארחים זה משהו שחושבים עליו? אנחנו מגיעים מאוד מאוד דרוכים, אנחנו עושים את כל ההכנות, כמו לפני כל משחק, עושים את ההתאמות ואת מה שצוות המקצועי מבקש מאיתנו. לגבי רעשי הרקע סביב הקבוצה היריבה, אנחנו פחות מתעסקים בזה, יותר מתעסקים בעצמנו. איך אנחנו ממשיכים את התקופה הטובה ועושים הכל כדי להביא עוד ניצחון.